אז איפה אתם חושבים שאנחנו? במקום הכי רחני בעולם. חבל שהמצלמה, בבקשה אדוני, חבל שהמצלמה לא מצליחה בעצם להביא לכם את הריח לתוך האף ישר. אבל פה זאת, שימו לב מה הולך כאן, כמה צבעים, כמה פרחות. היה אדם כנראה מאוד מאוד חכם, שימו לב לכניסה כמה שיפה. הסולטן גם בנה פה בצד השני של השוק, בית משפט קטן, בית משפט שדה, שהוא בעצם אומר לנו שאפשר, אם מתווכחים על מחיר או יש בעיה או מחלוקת, אפשר לברר את זה מיד. בעזרת שופט שנמצא בתורנות כל רגע. בוא ניכנס לשוק. May I help you guys? תחוזים עם תה ירוק, כל מיני שילובים מעניינים, תה ירוק מסין, זה אתם לא מאמינים, מגיע מארץ שאי אפשר אפילו להגיד את השם שלו, יחד עם אורניום מאושר, וגם צמחי מרפא כמובן, את המרבה שלהם, המליסה שבטעות הם קוראים לה מליסה ועינוי. Maybe we'll go to the Israeli television. You want it? Okay. Okay. So, what's your name, please? My name is Yokan. Yokan? Yes. Okay. And you are a spicer? You deal with spices? Yes. Can you show us your spices, please? For example, how I show you my bed? Okay, come on. My handmade spices. This is good for meat. Meatball for barbecue. Delicious. Okay. Very delicious. You want to try a little bit? What kind of meat? Everything. For red meat. Very delicious. With or without monosodium glutamate? Without. Without. Okay. Without. This is pure one. Also inside 16 spices mixture, rich spices. But you know, נשים כרגע לפסטיבל ירק שהוא בדיוק בעונה עכשיו, כל הירק יבשיל. יש פה הרבה נדיות מכעבייה ומהכפרים באזור, בוא נראה. אוקיי. מה היא אמרה? מה זה? קיווי? קיווי. אורנג'. זה קיווי ו... אורנג', אורנג'. תפוזים. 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 ישראל. ישראל. מלא תוכנים מסביב של אנשים שאוספים אותם, וגם כל מיני כאלה שיודעים מה לעשות עם זה, אגרות בית שמשתתפות בתחרות, או שפים. וכל שף או עקרת בית פה נותן משהו מהנגיעה שלו. זה לא אחד, זה לא חד פקרי. עכשיו גם המנה עם כל הסוגים של מסמכים. כל הזמן אפשר, כל פקרה כזה. זה אחוז צעיר, נכון? יין צעיר. בין לבקים כזה. בטבע כמובן, שמסתכלים, יש צמחים די דומים לצמחים שלנו.
אפשר לראות למשל את הסירה הקוצנית, סירה קוצנית מהשורשים שלה עושים תרופות ומכשירים להורדת סוכר, מאוד מפורסמת, נקראת ספוטריום פינוזום, פרחים! הסירה הזאת. אוזונקויו. אוזונקויו? דה. כן, שדרות אטאטור. כן, ממש. כל רחוב או השדרה פה אטאטור. אחת הכניסות, האזור של הים, זה האזור ההוא, תראו את היערות שמובילים לים. אנשים באים כאן לבנות את החצי השני של החיים שלהם, עם הבתים המקסימים, עם הבריכות. חמצן יש אפילו בעודף. זהו, אז נושמים קצת את האוויר בכניסה לכפר. הכל ירוק, הכל נקי. ביום ראשון אין עבודה, כולם בבית. קצת מחכה לנו גם כן ארוחת בוקר אצל ההורים של הקיל. תראו מה קורה, תסתכלו.